50 שנים בדיוק לאחר פילתך בשבי, מדינת ישראל חוזרת שוב לאותו סיפור. יש שיגידו אפילו באופן חמור יותר, כי אז זה חיילים, פה זה בעיקר אזרחים. נכון. זה מעורר בך משהו? זה יחזיר אותך לאותם ימים, בתחושות? התחושות הן תחושות קשות, כמי שמלווה את זה כעיתונאי ועיתונאי חוקר, שאני יודע מה קרה מאחרי הקלעים ואיך פספסנו לשחרר אותם. כתוצאה מפרשה של בגידה, של מה שנקרא... ניגע בה עוד מעט, כן? כן. בגלל שאני מכיר את מה שקרה ברצועת עזה, ואני ליוויתי את הסיפור הזה, והתרעתי שאנחנו עומדים ליפול חזק בעזה מבחינת המודיעין. אתה אומר, התרעת עוד לפני השבעה באוקטובר. בוודאי. אגב, לא הייתי יחיד. מהלך הקריירה שלי, באופן מאוד מוזר, הוצא לי ללכת לעבור הכשרה בארצות הברית. קיבלתי בסוף טאג של ספיישל אייג'נט, ממשלת ארצות הברית. זה מומחה למסע ומתן עם מי שמחזיק בבני ערובה. אז פיתחו את התורה בארצות הברית, היא עדיין לא הייתה מוכרת בישראל, וחיפשו גרעין שיביא את זה לארץ. זה תורה מאוד מקצועית, מאוד מדויקת, שצריך להכיר אותה. במה אנחנו נופלים בניהול המסע? אנחנו ומתן? לא מדברים בשפה שלהם, בערבית. צריך לדבר איתם בערבית בשפה שלהם. קודם כל, היה לנו הזדמנות לחלץ לחטופים משיפה, שהם היו שם. פספסנו את זה. למה לא עשו את זה? מפני שאנחנו מגיעים לסיפור של המרגל, שהוא קיבל תפקיד של קצין המבצעים. של הפעולה הזאת, של הפעולות, היה סדרת פעולות, כי שיפה זה מתחם עצום שיש בו גם השבועים וגם סינואר עם כל המפקדה שלו, וכתוצאה מחשיפה שלו ביום החמישי של המלחמה, הוא ידע את כל הסודות וגם לא ידעו לאן הוא העביר את זה, בצורך היה לבטל את הפעולות. אז רק, אז רק נגיד, יש כרגע מאחורי הקלעים עם טונות של צו איסור פרסום, על מרגל מתוך הצבא, למרות שהוא לא גויס, הוא גייס את עצמו, גייס סוג עצמו, של את עצמו. נכון. הוא כרגע גם נעצר וגם יש נגדו כתב אישום. יש כתב אישום מלפני 10 חודשים. באותו זמן שתפסו אותו לא ידעו למי הוא העביר את המידע. היה חשש שהעביר את המידע לאויב. רק אחרי תהליך של עינויים וכך הלאה ניקו את הנקודה הזאת, ועד היום מסתירים למי הוא העביר את המידע. והוא העביר מידע, זה כתוב בכתב האישום. אז הרשעה הזאת היא, בנקודת הזמן הספציפית הזאת, שהצבא לא יצא להתקפה בעזה, זאת אומרת, זה לא שהוא הסגיר לאויב, פשוט הצבא אמר, רגע, אם יש לי פה מרגל, אני לא יודע למי הוא העביר ומה הוא העביר, נכון. אני לא אצא לפעולה, אלא. כשאולי אולי חלילה מחכים לי שם, נכון. שלא יהיה לי איזה מקרה של... בהחלט, זה אחד. נקודה שנייה, והיא נוגעת לחשיפות טריות שלי, עד היום, עד היום, אני מדבר היום, היום, ממש היום, 90% מההצעות המבצעיות שבעיקר באות מהשבק למבצעים בעזה שנוגעים גם לחטופים לא מאושרות על ידי הנציגים של הפצארים כתוצאה ממדיניות לפי דעתי שגויה לחלוטין שמתחילה עוד שנים רבות קודם מהי תפיסת הלוחמה של ישראל ומה עם הוראות פתיחה באש ישראל שמסתירים את זה עד היום אז יש טעות חמורה מאוד בהתייחסות יש אפשרות וזה חלק מההכשרה שלי בקורס לטפל במחזיק בני ערובה שמקיף את עצמו בבני ערובה. אבל ההנחיות של הפצ"רית הן הלא נורמליות. למה היא אומרת? לא רק שיש חשש לפגיע בבני ערובה, שזה סיבה ברורה לבטל כל פעולה, אלא אנחנו לא יודעים מי שמה. האם הוא חבר חמאס, ג'יהאד איסלאמי או ארגון טרור אחר? סליחה, סליחה אדון פצ"רי. אנחנו עכשיו ניגש אליהם ונשאל את ההולה עם תעודה אם אתם חברים או לא? מה זה הגישה הזאת? אם אתם שם זה לא די להוכיח לי שאתם תומכי טרור או פעילי טרור? זה הקו שמבדיל בין התייחסות של הוראות פתיחה באש לארגוני מחבלים, להוראות פתיחה באש למדינה. הפצ"רית החליטה שאנחנו נלחמים בעזה מול מדינה, והוראות פתיחה באש הם של מול מדינה, ולכן הם מאוד בעייתיים. האמריקאים, קוד הפתיחה שלהם באש גלוי כל אחד. יכול לראות את זה אצלי באתר או באתר של משרד ההגנה האמריקאי, וזה מבדיל במפורש. אני רק רוצה להזכיר, האמריקאים נלחמו מחבלים לא מעט, המלחמה האחרונה בדאש. בדאש, אם היה בית ספר או בית חולים, שהתצפית קרקע אומרת, המחבלים נכנסו לבית ספר או לבית החולים, היה מגיע מטוס, שם טונה, הורג את כולם. כולם. חולים, רופאים. בעיה שלך שנכנסת לבית חולים כן, כזה. כן, חולים, זה, כולם, ככה. אצל האמריקאים, כמות האזרחים ההרוגים מול מחבלים, היא פי כמה מאות מאיתנו. אז למה? מאיפה הצביעות לבוא אלינו בטענות, נכון. ולהגיד שאנחנו מפעילים אש לא מידתית וכו'. זה תפיסת עולם פרוגרסיבית שהשתלטה על המדינה בכל התחומים.